רגליים ברוחב כתפיים, אגן מעט בגלילה, ברכיים קצת כפופות, רווח קל בבית השחי, קודקוד בשמיים, הפה סגור והלשון נוגעת פחיך העליון. ניקח את הידיים קדימה, נקרב אלינו וקצת שקיעה, מעונה. שאיפה ושאיפה. יותר לאט. פעם אחרונה. ידיים עולות. פתיחה. סגירה. אנחנו נעשה את זה בעמידה קדמית. רגל קדימה, ידיים עולות, פתיחה, סגירה, סום והופיה. פותחים גם את הערוץ של הריאות. וגם את האיבר. אז הריאות ממש מתרחבות, בפתיחה, מתכווצות, ונשיפה. כמו אקורדיון. על פני למעלה. פעם אחרונה. עם החזרה אנחנו נחזיר רגל, נוציא את הרגל השנייה באותה תנועה בדיוק. פתיחה, סגירה, הופיה. אם קושרים אל הריאות את המושג פה, את החיבור לנשימה, הנשמה, את החיבור לכאן ועכשיו, לרגע הזה. אנחנו שמים לב לנשימה, שמים לב לעצמנו, וגם לרגע. מעולה, פעם אחרונה. חזרה של הרגל וידיים עולות אל מעל הראש כמו קשת בעיניים, צד אחד, צד שני, שאיפה נשיפה. מבט אל היד שיורדת. נשיפה, ניקח אוויר, נשחרר. פעם אחרונה, חזרה למעלה, וידיים ירודות. נרפות את הכתפיים, שלא יורס בכתפיים, כמו פרפר שמניף כנפיים, הידיים עולות וירודות. נשיפה, ניקח אוויר, נוציא. ונעט את הקצב, קצת יותר לאט, ניקח אוויר, נוציא. כשהתנועה איטית, אנחנו מביאים עוד מודעות אל התנועה.
ודיינובוט, עמידה קדמית, יד מתחת ליד, הידיים עולות, היד שלמטה היא אותה יד של הרגל הקדמית, שאיפה, נשיפה, חזרה של הרגל, רגל שנייה, משקל עובר קדימה ואחורה, פתיחה גדולה, פעם אחרונה, נחזיר את הרגל, עמיתה קוג'י, נדמיין חוט דמיוני מהידיים אל הברך ונרים פעמיים. שלב ראשון, לא ננתק עוד את האצבעות מהרצפה. אחת, שתיים. אחת, שתיים. ועכשיו נעט רגע את הקצב, ובפעם השנייה נרים את הרגל. כמו בתרגיל שעשינו בסדרה של ג'ים אנד גו, אנחנו נרצה כמה שיותר שליטה בתוך התנועה. תשומת לב מלאה אל הגוף ולתנועה של הרגל והיד. ונרצה להרים יותר גבוה. אפשר אם רוצים כבר בפעם הראשונה לנתק את הרגל. אז הרמה קלה והרמה גבוהה, 90 מעלות. וכל הזמן יש חיבור בין החוט הדמיוני שאנחנו מחזיקים אל הברך. הברך היא כמו בובה על החוט. חזרה. ושוב עמידת קוג'י, קודקוד לשמיים, עצם הזנב אל האדמה, יד ארוך ורחב, וסגור לשון בחייך העליון. יד עולה קדימה ואחורה, היד האחורית מעל היד הקדמית, כאילו. ועבודה עם הנשימה, שאיפה, נשיפה. בינתיים כיפוף קל, ניקח אוויר, נוציא. אפשר ליהנות מהנוף תוך כדי.
יד מעל יד, עזרה אלינו, והורדה. עמידת נשים, נשימה אל הדן תהיה, אל הבטן התחתונה, קח יד מעל יד, נפנה לצד אחד, היפוך, צד שני. היד שלמעלה יורדת למטה, היד שלמטה, כמו האין והיאנג, כמו היום והלילה, תנועה מתמדת שאין לה התחלה ואין לה סוף. היפוך ונחזור למרכז, יד מעל יד, יד עד הלמעלה, יורדת קרוב לגוף מתבצע החיבוך, יד שנייה עולה, וקצת נכניס העברת משקל, משקל קדימה ולמעלה, אחורה לעקבים וקצת שתייה למטה. נשיפה יותר איטית, יותר לאט הוצאת האוויר. המבט משתתף בתנועה. ושוב יד על יד, תראה, עמידה קדמית. כמו גל ביום. ואני יוצא אל החוף. יוצא אל החוף וחוזר חזרה אל תוך הים. כשגל חוזר לים, גל חדש יוצא. גם כאן אנחנו מדמים תנועה מתמדת שקיימת בטבע. תנועה אינסופית. אנחנו רגליים. אותה תנועה בקצב יותר איתי, נהל את הקצב, נחשוב על ים רגוע. מי שיכולה אפשר לנשום מהגרון. קצת ממש לחכות את הצליל של הים. שאיפה, שאיפה. והים עוד יותר רגוע, יותר לאט. נדביר את הקצב.
האחרונה, רגל חוזרת, סכם של התנועה, ידיים ב-45 מעלות, תנועה מהמרפקים, וגם כאן נרצה להעביר משקל אל הכריות, אל העקבים. משקל עובר קדימה אל הכריות שיעולה למעלה, משקל עובר אל העקבים שיורד למטה ואנחנו שוקעים. שאיפה, שאיפה. מחרוז את הפנינים. יותר לאט. ידיים לאופוס. נניח את הידיים על הדנטיין, נשימות אל הבטן. מצח רפוי, פנים רפויות. נשימה רפויה. אפשר לתת לבטן קצת לצאת בחוצה. נשחרר את הידיים, נכפוף מעט ברכיים. הפיה. סיבוב על ציר העקב, אצבעות למעלה. סיבוב על ציר האצבעות, עקב למעלה. ונתקשר, משחרר ידיים. שלוש פעמים ניקח שאיפה. ותנועה הפוכה. נאסוף אנרגיה, נמלא את הגוף בצ'י. ואנרגיה. ידיים מרודות. נניח ידיים על העיניים. נשפשף את הידיים ושוב על העיניים. נרכך את הפנים, ידיים על הלסת, על הצוואר. יד על הבטן ויד על החזה. צמיד יד אל יד, ותודה רבה. תודה רבה.